זה הרי לאצבע שלך, כי המקור שלו יכול לתלוש לך את כל היד בשנייה. נראה לי שהוא זומם לך על היד. לא, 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 יסמין, לא להתקרב, לא, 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 לא. יסמין, תזיזי את היד, הוא יכול לאכול לך את היד בשנייה. כן, יש לו מקור גדול. והוא מאוד אוהב ידיים של ילדים קטנים. לא, תעשי ממש. אוח, לא. תסתכל שם. שם אימא. שם אימא.